למסיבה! חג החנוכה! יאללה, תיכנס. תראה איך היא מעצובה שאתה לא נכנס למעגל. היא ידע מעולה את התנועות. הוא חבל לך על הזמן, פשוט עכשיו הוא מתרגש. חושך לגרש, בידינו אור ואש, כל אחד הוא אור כאן. כולם נהיות נרות, אני מעלה לך פן. הופה, וואו. תפסת את הפריים שהיא השמש מההתחלה. סליחה, הגננת, אפשר שנעשה את הקטע של השמש שוב? הגננת, אם כל הילדים יכולים שנייה לצאת מהפריים, שהיא תהיה ככה לבד על הבמה.